טוב, אז יש חברים, אנחנו עושות מכירה של צמידים, ועם המחירים הכי שווים. לבינתיים, והתחלנו 1, 2, 3, 4, 5, 6. ויש עוד... שאני עדיין מכינה 7. ויש גם 8. אוקיי. באלה אנחנו אולי נמכור, אולי, לא בטוח. יהיה הגרלה. נכון, יהיה הגרלה בבית הספר נתיבי אור בנתיבות. נראה לכם את המחירים. צמיד כזה עולה 5 שקלים. כל אחד נעשה מספר כמה הוא עולה. נכון, צמיד כזה עולה 5 שקלים. אבל חלק מהחרוזים פה, למשל זה 10 שקלים, זה 9 שקלים. זה ככה. רגע. הכל כאן עולה 5 שקלים, אבל אם עכשיו זה חרוזים קטנים, כמו אלה למשל, אז זה עולה 9 שקלים. גם זה עולה 9 שקלים, וזה 10 שקלים. וכן, ואנחנו נראה לכם את הסרטון שאנחנו מצלמות מאז השאלה על מה. רגע, אני עושה את הקוד. זה חלק אחד. לא הראיתי, עשיתי ככה. בסדר. במכירה, תראו. אז זה היה חלק שלנו. אבל עכשיו לא נעלה את זה. נכון. ובינתיים... נעלה את זה מתי שנעלה את זה. נכון. אז מקווה מאוד שתקנו. וגם שכחנו לבשר. עד סוף השבוע יהיו מבצעים. בגלל שאנחנו רק מתחילות, למשל, כל זה 2 שקל. אבל רגע, אלה היקרים. הם יעלו 5 שקלים. זה עולה 2 שקל חוץ מהחרוזים הקטנים. זה עולה 5 שקלים וגם זה 5 שקלים. שכחנו לבשר. רגע. שכחנו לבשר לכם שיש את המסתוריים. שזה צמידים מיוחדים שיש לנו, שהם עלו, הם עלו ממש יקר. אתם רק חושבים שהם מפה, אבל תאמינו לי שהם לא. שהם עלו לנו ממש יקר. והם עולים 12 שקלים עד 14 שקלים, ואנחנו מוכרים אותם במחירה עזבי את זה, אנחנו מוכרים אותם במבצעים ב10 שקלים. אז תקנו, תבואו לבית הספר נתיבות, נתיבי אור בנתיבות. אם אתם לומדות שמה, אז נוכל למכור לכם את כל הדברים היפים האלה. אפילו יש ילדים שגרים באופקים ובאים לבית ספר עליהם מנתיבות. נכון, יש לנו בנות שהן גרות באופקים, והן באות כל בוקר מאופקים לנתיבות. והן יכולות למשל לקנות כי הן בבית ספר.